אם אדם נטל ידיו כדין וכדת. אני אחד וחדילה לא רוצה לדבר על נהגים, אני רק מדבר בכלל בעיקרון. נטל ידיו כדין וכדת, ועלה לאוטובוס, נותן לו כסף לאוטובוס, מקבל עודף. הוא ישאל את נהג האוטובוס, תשמע, אתה בבוקר עשית נטילת ידיים ככה בסירוגין? אבל עזב אותי, מה אתה עושה את השאלות? מה זה אכפת לך מה שאני עשיתי? אני לא עשיתי כל הלילה, מה אתה רוצה ממני? אבל אם אמר אתה, אתה יודע מה? אם אתה לא יודע, ואם אתה לא נטלת, אז אם נגעתי ביד שלך אני עכשיו, אז אני צריך ללכת עכשיו בתור לידיים פעם שנייה. כך אומר הרב פלאצ'י עליו השלום. האדם הולך לקנות תפוחי עץ בירקן. וכאן לקח תפוחי עץ, שם אותם בתוך שקית ושקל לו ונתן לו. אז הוא אומר לו, רגע אדוני, אתה בבוקר עשית נטילת ידיים כמו שכתוב בבן אישחי ככה, סירוגין, אם לא נגעת בתפוח עץ, אני לא יכול לאכול תפוח עץ, אתה תמית אותו, אני צריך לעשות לך נטילה לתפוח עץ בבית. והירקן יצחק עליו, מה אתה רוצה ממני? ואו, איש, אני מת דוגמאות, או בחלבני, או בלחם, וכן על זה הדרך. אז באמת מה אנחנו עושים? מהיום, כל פעם שנוסע באוטובוס נוטה לידיים, מהיום כשקונה עגבנייה, שוטף אותה, או שואל את הירקן. אנחנו אומרים היום, נכון שאנשים בבוקר כשקמים לא עושים נטילה בכלי, כמו שאמרנו דעת השולחן ערוך, אם אדם אין לו כלי, שזה רק ברז, יעשה נטילה בבוקר ולא יברך. למה צריך כלי, כמו קיור. דעת רמה, לא, אם אדם אין לך תחילה, יהיו לו כלי. אין לו כלי, איתו ידיים ויברך. אז אנחנו לא עושים את זה, אבל מה מסתמה, אדם שקם בבוקר, רוחץ את פניו עם סבון, רוחץ את פניו עם סבון, בשביל ניקיון, לא בשביל נטילת ידיים. אז אנחנו אומרים, הרוח הרעה הזאת, אמנם אמרנו היא בת מלך, והיא יש לה גאווה, ורוצה רק שלוש פעמים, אבל אחרי שרחץ פעם אחת, או נטל רחץ בשביל ניקיון, אז רוח הרעה נשברה, אז הרוח הרעה הזאת, היא נחמה, היא לא יוצאת ממנו, אבל היא לא מתמה אחרים. ועל סמך זה, אנחנו היום כנוגעים בידיים של מישהו אחר, אומרים לו שלום, לא אומרים לו, לפני שנוגעים לו שלום, נטלת ידיים בבוקר, עד שאני אגיד לך שלום, אגיד, איזה שלום זה אתה נותן לי, אתה מכנית אותי, בבוקר מוקדם אתה מכנית אותי. על כן אנחנו מסתמכים על הדבר הזה. דבר נוסף, כתוב בגמרא, שביום כיפור, האישה, לא עושה נטילת ידיים, כמו כולם, רק עד קצה הטבעות. אם הבן שלה רוצה לאכול, אז היא לא יכולה לקחת את הלחם, את האוכל, רק באצבעות שלה, ולא בכף ידה. אז כתוב, מותר לה לרחוץ את כף ידה, בכדי שתתן לו לאכול. אומר רש"י, למה צריכה לרחוץ? פני שיש בה רוח רעה, בלילה, לא נטלה כדין בבוקר, לכן. אומרים הצפות, לא, זה רוח רעה, סוג אחר של רוח רעה. היה שמי הזקן, אומר, אני לא יותר, היה מאכיל את הנכדים שלו, אומר, אני לא יותר, פעם אחת אני לא יותר לידיים. הכריחו אותו חכמים ליטול שני ידיו, לא יד אחד. אמרו לו, אחת אתה מאכיל, אתה מביא אותו לידי סכנה. אותו דבר כתוב בגמרא, אמר בישמעאל בן אלישע, שלושה דברים בברכות נ"א, שלושה דברים סח לי סוריאל, כלומר מלאך גדול בשמיים. אל תיטול חלוקך בשחרית מיד השמש ותלבש, ואל תיטול ידך ממי שלא נטל ידיו, ואל תחזיר כוס אפרגוס אלא למי שנתנו לך מפני אחרת. וכתוב אחר כך דברים אחרים גם כן. אומר רש"י שאל תיטול חלוקך שחרית מיד השמש, אלא אתה בעצמך תלהו ממקום שהוא שם ותלבשנו. לפי הפשט, יש לך שמש, בבוקר אל תבוא לו שייתן לך את החולצה או את המעיל, אלא אתה בעצמך תלך ותקח אותו ותלבש אותו. אמרו המפרשים, הכוונה פה אחרת. פה מדבר שהשמש לא עשה עדיין מטילת ידיים.
אתה מעיר אותו, קום, תביא את הגרביים, תביא את הנעליים, תביא את החולצה, תביא. אז אתה לא יכול, הוא לא נטל אדם, אתה לא יכול. מה הדין, אדם הוא בעצמו, האם הוא יכול לרבוש בגדים שלו לפני שהוא נוטל ידיים? אז אם יש מים בחדר, לא בעיה, כמה אדם בביתה שלו יעשה נטילת ידיים. בלבש גרביים, גרוב גרביים, ואחר כך ילבש את הבגדים שלו, אין מה, ינטל אדם. אבל אם הבגדים, אם הנטילה היא אמן רחוק מ-400, במטבח או באמבטיה, אז ילך ערום, ילך בלין הגרביים, יחולה. ואם יש לו אורחים בבית, אז יפה, ילך, יצחקו עליו, איך אתה הולך? הם קמים גם כלצו על הידיים. אז כתוב, יש מי שאומר, טוב, גרביים יכול שלא יתקרר מותר, נעליים שלא יתקרר מותר. אז בבן איש חי יש לו בשני מקומות, יש לו מקום בבן איש חי, בעצמו הוא כותב, בפרשת הולדות, הוא כותב שהאדם לא ילבש נעליו, לא ילבש לגרביים, לא ילבש כלום, עד שיתו לידיים. ועוד אצל חי הוא כותב, שאם יש צורך, סיבה כמו שאמרנו, יש לו אורחים, לא יכול ללכת בלי גרביים מהבית על דשמה, או קר, או לא יכול ללכת, אז אם יש סיבה מיועדת, יכול כמה פחות ללבוש בגדים, אחר כך שאיתו ידיו ילבש את כל בגדיו האחרים. עכשיו, יש אנשים, אומר אחד, גידו, אני אשמוך על עוד אוסף חי, ואני אכן, הוא יקר רק שאין לך ברירה, אבל לכתחילה, האדם ייתו ידיו, ואחר כך ילבש את, את הלבוש שלו. אדם, נגיד דוגמה, התפילה, בזכנסת פה בשעה 5:30, מתחילים להתפלל. לא שאני אומר. ואדם קם בשעה 4:30, 5, לא יכול לישון. יש לו כמה אפשרות, יש אפשרות אחת, יש ככה על הקר שלו, ישים ראשו על הקר. ואדם לא ישן, מי יודע איזה מחשבות יבואו לו. הוא אמר לו, אני אשכב על קו, אני אגיד איזה מקומן. אתה לא יכול להגיד איזה מקומן, אתה אדם, לא עצית לנטילה, אדם שלך תמאות, לא ברכת בקת התורה, איך תגיד אתה? מה שתירו להגיד רק, מודה אני לבניך, מלך חי וקיים, שחידרת בנשמתי, בחמלה רבה אמונתך. וכתוב במפרשים, אל תגיד בחמלה רבה אמונתך, בחמלה רבה אמונתך. וחלשים לבחרים רבה אמונתך, זה חלק נוסף. אז זה מותר לך לומר בלי נטיל ידיים, וגם על זה, אומר רב חידה, יש מי שאומר שאסור לך לומר מודה אני בלי נטיל ידיים, ואנחנו לא סומכים על זה, ואומרים בלי נטיל ידיים, וגם בלי בקד התורה. רק בקסת חינה, זה לא משהו מיוחד, אבל כן מותר. צד שני, אדם יגיד, טוב, אז אני... דבר תורה להגיד, לא ילמד, אז אני אחשוב דברים בטלים. איך אמר אחד, היה לו טבק, יקח טבק ויריח. אמר לו הרב, אתה מתמת את טבק, אתה בלי נטילת ידיים, אתה מתמת את טבק, אתה מכניס לך בגוף, אתה מתמת גם את האף שלך, מה אתה עושה? הוא אמר, טוב, אני אחשוב, אשקע במיטה, ואני אחשוב דבר תורה, אחשוב, לא הוציא מהפה שלי. להרהר בדבר תורה, הרי זה מותר. בלי בקד התורה. אבל עם ידיים תמאות, אתה תערב דברי תורה עם ידיים תמאות, כתוב בזוהר הקדוש, מהר, לדבקת בידך מהר, תמהר. ועל כן יקום האדם, ייטול ידיו, כדין וחדת, ואחר כך יחזור וישכב, אין דבר, ישכב חצי שעה, שעה, ויקום פעם שנייה, אם לא ישן, לא חייב אותו עוד הפעם. ואם ישן, יעקום יעשה נטילה כמו שנטילה פשוטה, בלי, אפילו יכול ללכת אחרי 400, אין בזה בעיה כולה. אבל העיקר הוא, אדם כשקם בבוקר, אז הוא קם ומיד נוטל את ידיו, ואתה שאחר כך יכול עד הרבה לשבת ללמוד תורה, בבוקר ללמוד תורה זה דבר חשוב מאוד לחבר את היום עם הלילה בלימוד תורה. כתוב בזוהר הקדוש, אדם שהולך 400 בלא נטילת ידיים חייב מיטה. אמרו המפרשים, לא מיטה ממש, אלא דבר חמור מאוד, מביא לעצמו. אומר רבח,
לא מוזכר הדבר הזה בשולחן ערוך. שולחן ערוך לא הביא את זה. אבל כתוב בזוהר, לא הביא את זה. אז הוא אומר, הוא חולק על הזוהר. אומר הרב חידה, מה המורן בבית יוסף יחלוק על הזוהר? אין דבר כזה. אלא אומר, אומר הרב כיוסף, יש בזוהר בכתב יד שלא הודפס בזמן מרן. ומרן לא ראה אותו, את הזוהר הזה. והביא הוא בעצמו את הזוהר, מה שכתוב שם, שאדם צריך להיזהר, לא ילך 400 בלא זה, כי זה מביא נזק לעצמו ולאחרים, כל כך כן החמיר בדבר הזה. יש בבית המקדש, אם ביום שבת, ראה איזה כהן, איזה שרץ מת בבית המקדש. אז הוא יכול לקרוא לאחרים, הוא טהור, הוא לא יכול לגוע בשרת מת, יתאמה. או מה יעשו, ייקחו את זה פחות מ-400, איך יעשו? אז כתוב, לא משאירים תומעה בבית המקדש, באים, לוקחים אותו ומוצאים אותו. אז הנה כאן הוכחה לדעת שערי תשובה של לרוץ. אבל כתוב שם, להיזהר, לא ייקח אותו באבנת שלו, אם ייקח אותו באבנת שלו, אבנת שלו יתמה. אלא ייקח איזה קרש כזה, ייקח אותו ויוציא אותו. אז אם ייקח אותו בקרש, עד שימצא קרש, עד שיוציא אותו, הרי ייקח לו זמן. מכאן משמע שאפשר להשאיר תומעה, אבל לא להרבות תומעה. ועל כן, יעשו את זה בצורה כזאת. בכל אופן, כל זה רק רמזים. עוד דבר, יש לנו כלל, כל בית נקרא, כל בית, כמו פה, נקרא 400. מה נפקא מינה? כתוב, אם נכנס רב, נכנס זקן, אז אם אדם ראה אותו, תוך 400 חייב לקום בכבודו. אבל אם זה בתוך בניין, בתוך בית, הבית כמו 400. אז אחד אומר, אז תדר גמור, החדר שלי זה 400, אני אצא מ-400 מהחדר שלי, ואחר כך אני אלך עוד פחות מ-400. לא, זה לעניין תומעה, כמה שיותר תומעה יש על היד, זה שלילה וזה לא טוב. יש שאלה גדולה, אדם בלילה, היום, ישב, שמע דברי תורה, אמר, גמר, הלך לבית, ישב ולמד, ב-11:30, למשל, הלך לישון. אז כתוב בזוהר הקדוש, אחרי חצות לילה מלכת לישון, הרוח רעה היא חלשה. היא לא רוח רעה גדולה. כתוב ברשש, במקום אחד, שאם אדם ישן אחרי חצות לילה, אז לא מברך על נטילת ידיים. אין רוח רעה. מקום אחר כתוב ברשש, נחדוק אותו ואיך אפשר, רוח רעה, לילה. אומר הבן איש חי מדקדק עם דברי הרשע ככה. אם אדם נשאר נגיד דוגמה בליל שבועות עד חצות לילה ובירך בקודש שחר. ואחר כך עייף הלך לישון. אדם הזה כבר שבירך בקודש שחר הוריד תורה, הוריד קדושה, בבוקר לא חייב אותו לידיים. אבל אם אדם הלך בעבודה, היה עובד, מוכר, קונה ומוכר וישן אחרי חצות, חייב אותו אדם עם ברכה. אומר הבן איש חי, אם היה לומד תורה אני מסופק בדבר הזה, ועל כן ייטול ידיו אבל בלי ברכה. אם אדם ישן אחרי חצות לילה וברך ברכות התורה, ייטול ידיו ובלי ברכה. אבל אם אדם היה עובד ובא לישון אחרי חצות לילה ובוקר נוטל עם ברכה. אומר הרב בעל בן איש חי שהיה הוא נוהג, אם למשל נשאר קם ב-12 בלילה, למשל שמה, הולך נוטל ידיים, שותה כוסי. האם עכשיו יברך ברכות השחר וברכות התורה, או ישאיר את זה עד הבוקר? אומר, בבוקר, למה בבוקר? אם אני עכשיו אני אברך, בבוקר אני הולך לישון, ואני קם בבוקר, עוד הפעם אני נוטל ידיים, עוד הפעם אני נשכח אני אברך, עוד הפעם אני... זה לא, לא. לכן אני אברך את זה עכשיו. אברך בבוקר ולא עכשיו. הרב אומר, אם אדם בטוח לו שלא ישכח, כתוב ברב פעלים ערך ד', אז יברך את זה בלילה ולא בבוקר. עוד דבר, כתוב, וינטלם
על נטילת ידיים, בנטלם ונשאם. אדם כשנוטל ידיים, מגביה את ידיו. מספרים שהיה פעם איזה חולה, שחרב אחד היה חולה, שבא רופא לבדוק אותו, אז הרופא בודק אותו עם מכשיר בלב, בגב, אז אומר לו, תרשום, נושם, תרשוף, נושף. אמר לו, תגביה את ידך, אני רוצה לבדוק את ה... אמר לו, לא, אני לא מגביה את היד שלי. אמר לו, למה? אני בודק אותך. אמר לו, כתוב בזוהר שאדם אסור לגביה את היד שלו יותר מעל ראשו. אסור. אמר לו, אני צריך לבדוק אותך. אמר לו, אם כתוב בזוהר אסור, אני אהיה בריא גם בלי שאני ארים את היד שלי. אמר לו, רופא, אתה יודע, מה תהיה בריא, לא צריך את התרופות שלי, עזב אותו והלך, באמת נהיה בריא. אז אדם כשנוטל ידיו, מגביה את ידיו. יש מי שאומר, אתה מגביה את ידיך, ידיך היו תמאות, שפכת על זה מים, נהיה תמא. תנגב את הידיים, אחרי שאתה מנגב, תברך, על נטילת ידיים. אומר האריה הקדוש, לא, אתה נוטל ידיים שלוש פעמים, לפני שאתה מנגב, אחרי שנתת שלוש פעמים ושפשפת ככה שלוש פעמים, אחרי שאתה מנגב, לפני שאתה מנגב, אתה מברך ענת הידיים וכך מנגב. למה שהתומה כבר צעה עם הנטילה. בעוד דבר, אל תגביע ידך ממעל לראשך, אלא תגביע ידך עד לראש, לא יותר מהראש. ועוד דבר, אדם מגביע את ידו ככה, אומר לא, תצמיד את זה ככה, ותעשה את הידיים שלך ככה, אחרי שנגבת, לפני שנגבת, תברך על נטילת ידיים, אחר כך תנגב. אומר, אם אתה עושה ככה, אתה מצמיד את זה לגוף, מקדים שני, 10 טביעותיך לקבל 7 ברכה, אתה מקבל 7 ברכה בבוקר מוקדם, ואז הברכה לא תחול עליך על כל היום כולו. האמת היא שאנחנו לא גמרנו את כל ההלכות של נטילת ידיים, אבל... בשבת זו שעברה היה שלג בירושלים, שלג בחברון, היו בכמה מקומות שלגים. וחכמים מחוכמים, כל אחד פרסם באיזה רדיו, כל אחד אמר הלכה חדשה. זה אמר דין כזה, זה אמר הלכה כזו, זה אמר מה שעשו לנו. וחלק חכמים אמרו דבר שכמעט איסור דאורייתא. למשל. אז נלך שלב שלב, נקווה שאם יהיה שלג בשבתות הקרובים, אדם ידע את זה, ואם לא, אז בכל שאנחנו אומרים, נתקן מה שהם קלקלו בשבוע שעבר, בזכות המצוות ההלכה שאנחנו אומרים. דבר ראשון, יש ילדים משחקים שלג, לוקחים, עושים כדור וזורקים אחד על השני. אם זה, הוא זורק עליך, אתה זורק עליו, עשית בניכם הסכם, זה מותר. אבל אדם הלך ברחוב, מה אתה לוקח כדור שלג זורק עליו? מי מתיר לך זורק עליו? מה בטעום? מה עשה לך אדם הזה? התלכלך בשביל מה לו? אם הסכם חברך, הסכם, הסכם. וגם אם הסכם, אני לא יודע מה כל כך טוב הדבר הזה, להתרגל לדבר הזה. באו והתירו, מותר לעשות כדור שלג בשבת. אז אני אמרתי, כנראה שרוצה שיזרקו עליו, אותו הרב שהתיר לעשות כדור שלג, עד שיזרקו עליו את הכדור הזה. אתה לוקח דבר שהוא מפוזר, ואתה מגבש אותו, ואתה כובש אותו, ואתה עושה אותו כדור, אתה בונה משהו בשבת, בניין בשבת. ברור שבובות אסור לעשות, ולא דברים אחרים, אסור לגבש את השלג הזה. לעומת זה, כתוב בשולחן ערוך, שהלכה מפורשת, ואם זה לא היה בשולחן ערוך, היינו מחמרים בזה. אומר שולחן ערוך כך, יש להיזהר שלא ישפשף ידיו במלח, וכן יש להיזהר, הרם היה נזהר, שלא היה משפשף ידיו בשלג ובקרח, בחורף, למה שמי יתחכם ויצא מהם מים ויבי מרסק. כלומר, אם אני לוקח שלג, מוטל, שלג לא מוקצה, ואני רוצה לשפשף אותו ביד שלי, יש אנשים עם קרהם בידיים, אומרים, הם לוקחים שלג ומשפשפים, נהיה להם חם. זה ביום חול, לא ביום שבת. דבר שני, דורס שלג ברגליו ואינו חושש. אדם הולך בשלג, דורך, עושה חור, עושה גומה, אתה חופר בשבת.
אתה, כתוב שעל הרוך מותר. רק מה, אם אדם יש לו בנעליים שלו, כתוב למשל, נגיד דוגמה, חברת נעל. למשל אני אומר. אומר לחברה, בוא תראה, אני דורך, יוצא פה למטה אותיות נעל, זה אסור בשבת. אם אתה הולך, סתם הולך, מותר לך, כתוב שערוך מותר לך, מותר לך. אבל לראות שאתה חותם את זה, שאת החותמת שלך, זה אסור בשבת. כתוב בשולחן ערוך, המנער תלית חדשה שחורה מן הטל שעליה חייב חטאת סקילה שהניעור יפה לה כמו כיבוס, והוא שמקפיד עליה שלא לרשו בלא ניעור. זאת אומרת כך, אדם, קודם כל נתאר לך, אדם הלך ברחוב, בא עליו גשם, אז הוא בא, בא לבית, הוא בא לבית כנסת, לוקח את המעיל, מנער אותו שהגשם ירד. אז אם זה בגד שחור, חדש, עשה ככה, חייב חטאת, חייב סקילה. אומר הרב קו חיים, מה זה חדש? כמה זמן לבשת אותו נקרא חדש? ואם חיבסת אותו, האם זה נקרא חדש או לא נקרא חדש? אומר הרב קו חיים, אנחנו לא יודעים, תמיד אנחנו מחמירים. כל בגד שהוא לא לבן, אנחנו מחמרים עליו, אנחנו לא מנערים אותו בשבת. ועל כן, אם אדם בא לבית כנסת, או בא מבית כנסת לבית, הוא בא עליו שרק על המעיל שלו, והמעיל שלו היה כחול, אבוא, לא משנה, עיקר לא לבן, אז אסור לו להוציא את המעיל ולנער אותו בשבת. אתה מנער את ה... ולמה? הוא אומר, והוא שהוא מקפיד שלא ילבשנו. איזה אדם שיש לו יוצא מהבית או יוצא מהבית כנסת ורואה שהמעיל שלו עם שלג, הוא לא מנער, הוא מקפיד, הוא לא רוצה שיהיה עליו שלג. מי נחלו שיהיה עליו שלג? ובפרט, אדם יש לו בגד, לא בגד גשם, לא מעיל גשם, אלא מעיל צמר, אם יהיה עליו שלג, ישאר השלג, ימאס ויהיה קר לו אחר כך שילבש אותו. אז הוא מנער בכלל שהשלג ילך. אז אין איסור חטאת, אבל איסור דרבנן יש, ואסור לו לנער את הבגד הזה. ואם היה בגד חדש או בגד שחור, אז היה איסור דאורייתא, כמה שדבר הזה הוא חמור מאוד. דבר שני, יש היום ברוך השם בכל בית ובית יש נרות, יש שמן. כדאי ביום שישי בערב שיש פחד משלגים או פחד מרוחות שמנתקים או חותכים את חוטי החשמל, כדאי שאדם יכין בביתו כוס חצי מים חצי שמן. לא מוכר שמן זית, שמן מאכל. ישים אותו בשלה וידליק אותו, ישים אותו במטבח ובחדר שאוכל, כל מקום ששימוש, בו ישים עששית כזאת. נכבע חשמל, אין חשמל, ניתק החוט, לא התחילו צעקות הילדים, חושך, בהלו. במטבח יש האור הזה, אדם בהתחלה אחרי שנכבע חשמל לא יכול לראות כלום, אחרי 5 דקות האור הזה מאיר לו יפה, אז בחדר מאיר, במטבח מאיר, אין חשש מבהלה מהדברים האלה כולם. ועוד דבר, אם אחר כך החשמל יחזור, אז אם יש לך את הנר הזה מוכן ויחזור החשמל, אפילו לא חזר באיסור, אתה לא חייב לעצום עיניים ולא לשמש בחשמל. יש יש היום כל מיני המצאות בעולם. יש היום המצאה, אתה יושב באיזה מקום ויש לך מכשיר בקרה, רואה בכל המקומות איך זה הולך, בכל העדרים כולם או בכל הבתים כולם. לכל מועצה דתית צריכה להשיג מכשיר כזה, או לזכור אוטו בערב שבת שיש לו גלגלים של ברזל, ברזלים על הגלגלים. וחייבים ללכת בערב שבת שעה וחצי, שעתיים לפני השקיעה, להסתובב בקו של העירוב. ולא יגידו, אולי נחתך העירוב, אולי לא נחתך העירוב, מה אתה עושה אולי ולא אולי? ואנשים אומרים, אולי, אז אנחנו מתירים. ואחד אומר, אולי, ומתחיל להחמיר. בשביל מה? יש תקציב, במקום שתקציב ילך דברים אחרים, ילך דברים כאלה. חייבים כל יום שישי, כל יום שישי באמצע השבוע,
וכל שנה, כל השנה כולה, כל יום שישי חייב אדם ביום להסתובב ביום שישי לראות בחוט העירוב נשאר, לא גנבו אותו, לא קרעו אותו ולא חתכו אותו. וביום שישי שיש שלג ויש רוח שערה, חייבים לשלוח לו, או הכנו את בקרה מיוחדת, יושב ראש המועצה הדתית במשרד שלו, יפעיל את הבקרה, הבקרה תעבור מחוט לחוט ותבדוק כמו את כל מה שהלך כל המקומות כולם. וברוך השם היום יש המצאות כאלה. היינו פעם באיזה מקום בחוץ לארץ, ישבנו באיזה חדר, הוא עומד, תראה, עכשיו הרמזור הזה, אחרי 40 קילומטר, הוא לא פועל, אנחנו צריכים לצלוח לזקן אותו, הרמזור הזה כן פועל, יושב פה, מה אתה רואה פה? יש לך עיניים לראות כל כך למרחוק? הוא אומר, לא, המכשיר נמצא פה, הוא אומר לי, איפה נחתך החוט, איפה לא נחתך החוט. אז זה אפשר לעשות את זה גם כן פה בארץ, באפרת, במקומות המועדים לדבר הזה. ואז אם ניתק העירוב, אז לטלטל אסור. לא יגידו, תלית מותר. וכמו אחד שראינו אותו ביום שבת, מה הוא עשה? הוא לקח תלית מקופלת, שם אותה על כתפו ככה, ולבס על זה מעיל גשם, ובא לבית כנסת. הוא בא לכאן, הוציא את המעיל גשם, משאל אותו תלית על כתפו, לקח את זה ולבש את זה, זה לא מועיל. אם הוא לבש את התלית, ועליו לבש מעיל גשם, לא אכפת לנו, אבל שם תלית על כתפו, נכון זה לא דרך הוצאה, אבל זה גם לא דרך לבוש. מטפחת? לא, תקח סיכה סגורה, תקשור את זה עם המעיל עוד בערב שבת. עכשיו, אנחנו פה עושים ערובי חצרות, כולם יודעים, זה פה ערובי חצרות, כולם יודעים. מה פרוש ערובי חצרות? הגבאים של הבית כנסת, או אחד מהנדבנים של הבית כנסת, אחד מהגבאים החשובים, קונים מצות, קונים בערך יותר מחצי קילו, הוא בא ואומר, אני מקנה את זה למי שעושה עירוב. המקנה הזה לוקח את זה בידו, קנה, זה בשבילו, שלו. אומר לו לנדיב, או אומר למישהו אחר, תזכח, תזכה בזה בכל אנשי העיר, אנשי השכונה הזאת, למשל. אז כאילו כל אחד ואחד מהציבור הזה שנמצא פה ומגרים בשכונה, נתנו איזה פרוטה ולהשתתף ושמים את זה פה. זה בית כנסת, כל אחד יכול לבוא לבית כנסת, מכיוון שכל אחד יכול לבוא לבית כנסת, אז מותר לך לטלטל מהבית שלך לחדר המדרגות. מותר לך לטלטל מהבית שלך לחצר. אבל אם העירוב ניתק, אז אתה לא יכול לבוא לבית כנסת לקחת חתיכת מצה לחצר שלך. אתה לא יכול לטלטל. אז העירוב החצרות הזה לא עזר לך כלום. העירוב החצרות הזה עזר לפה, שמותר לנו מפה להוציא לחוץ. אבל אני שגר בבית שלי ויש לי בבניין שלי 20 שכנים, אז אני לא יכול להוציא לחדר המדרגות שום דבר ולא לחצר. אלא בערב שבת אני אלך אסוף מכל שכן ושכן כזית לחם או כסף לקנות לחם, לקנות חלב, אני אעשה עירוב חצרות. ואם אני רואה שהשכנים חצילים, אני אקח חלה. אתפוס שכן אחד, אני אומר, תשמע, תזכה בזה בשביל כל אשר חצר. ואז אעשה עירוב חצרות עם ברכה, אניח את זה עד מוצאי שבת. ואז כל שכן ושכן יבוא במוצאי שבת, יאמר לך, אדוני, אני חלק מהחלה מגיע לי, אתה זכית לי, תן לי חלק מהחלה. תתן לו, אין בזה בעיה. ועל כן, אני אומר, צריכים להיזהר, בזמן שאין עירוב, אז עירוב חצרות לא עוזר, לכל אחד ואחד חייב לעשות עירוב חצרות לחצר שלו ממש. ואם לא יכול לאסוף, אלא הוא יקח את זה ויזכה את זה לאחרים. אבל חשוב מאוד וטוב מאוד, ולהודיע, אבל זה התפקיד של הרבנים, אבל הם צריכים לדעת את זה, שהם חייבים שעה לפני לקחת הנרות, שעה לפרסם ולומר, יש עירוב, אין עירוב, כי יש אחדים בלב אחרי כל השנה לא סומכים על העירוב, אבל אלה שסומכים על העירוב ומטלטלים, אז לפחות שיודיעו להם כן או לא, בעד שההלכה תהיה ברורה, ואם הם מסופקים, הם עצמם מסופקים, למה מסופק? תלך תבדוק. יאמר, אין לך, אין לי, איך אני יכול להגיע לעמוד העירוב שנמצא במורד של ההר? אז אני אחשה עליו שתי חושות, כולם מגידו, למה תעשה את העירוב במורד של ההר? תעשה אותו במורד שלא של ההר, תוכל לבדוק אותו. ועוד,
תיקח רכב, כמו שאמרנו, עם הנעה קדמית, או עם שרשרת, לא משנה, כמו שמגדיר אדם נוסע, אז תיקח דבר כזה, תלך תראה אם העירוב הזה נמצא או לא נמצא, אפילו במשקפת מרחוק תראה אם העמוד קיים, העמוד לא קיים, ואז הציבור לא יקשר בשום דבר של איסור או ספק איסור. ואם לאו, אם לאו, יש מקומות שעמודים שלהם של העירוב הם לא עמודים כמו שפעם היו עמוד שבתנדנד כל רוח כמו קנה מפילה אותו, לוקחים עמודי חשמל, עמודים חזקים ומשתמשים בחוטי חשמל כעירוב. אז אם יש מקומות כאלה, אז הרי לפעמים ערבייך ערבה צריך, אתה לוקח עמודי חשמל לעירוב, לפעמים גם החוטים של החשמל נופלים בשבת, אם יש רוח שערה או איזה עצבה ונופל על החוט וקורע את זה. אז גם את זה צריכים לבדוק את זה בערב שבת, שיהיה הכל בצורה משודרת ומאורגנת. בפרשה אנחנו נקרא שתית גבולך מים עד ים סוף, עד נהר פרת. השבוע בפרשה שתית גבולך פירושו הגבול שלך יהיה, כל המקומות האלה שהם שייכים לנו הם צריכים להישאר בידינו ולא צריכים לחשוב אפילו לעשות מהם, שלא יעשה לנו עמותות ויגבות כספים. אנחנו לא רוצים לא עמותות לא עמותות, אנחנו רוצים את ארצנו הקדושה תישאר בידינו לעד ועוד מעלמים, וכן נצוב ונאמר אמן. אמן כן ירצון. ערב טוב כמו מורינו ורבנו, ערב טוב קהל קדוש ונכבד. הערב בעזרת השם כרגלנו שני שואלים. השואל הראשון יהיה ממצפה רמון. השואל את השאלה הוא תלמיד הישיבה גד דנינו, בכבוד. שלום לכבוד מורינו ורבנו, נשיא דורנו, הרב הגאון, הרב מרדכי אליהו שליט"א. ברצוננו לשאול את כבוד הרב שאלה בעניין יישוב הארץ. השאלה ששאל לי על דעת ראש הישיבה, הרב דוד אביחי. האם מותר להקים חווה חקלאית או יישוב ברחבי הארץ מצד מצוות יישוב הארץ, אף על פי שיודעים שרוב התפילות לא יהיו במניין, הן בימות החול והן בשבתות? ותודה מכבוד הרב. יישוב הארץ הוא חשוב מאוד מאוד. יש הבדל בין יישוב הארץ בין כיבוש הארץ. אם רוצים ליישב מקום שאי אפשר בו להתפלל לא שחרית ולא מנחה ולא ערבית, לא חול ולא שבת, אז זה מצווה הבאה בעבירה. אבל אם רוצים ליישב חלק מארץ ישראל מדין כיבוש, שאם אנחנו לא ניישב אותו עכשיו, אז יבואו אחרים וישבו במקום הזה. או אם לא ניישב אותו עכשיו, תאמר הממשלה, זה לא מיושב, אנחנו מפקעים את המקום הזה. אז גם כיבוש ממנה וגם כיבוש מהגויים, אז זה מותר להקים יישוב חקלאי. אבל נברך אותם אנחנו שלא יישארו בודדים, אלא יהיה מניין ועוד מניין. וכמו שאני תמיד רגיל לשמוע את השאלות אחרי שבהתחלה שואלים אותי אין מניין, אז אני אומר, טוב, יהיה לכם מניין. אחרי זה באים אליי בקושיות בשאלות, מה השאלות השניות? אנחנו רוצים מניין אשכנזי, מניין ספרדי. שני מניינים, תעשו. מתרבים, אנחנו רוצים מניין תימני, מניין אשכנזי, מניין ספרדי. יאללה, בכבוד, תעשו את הדבר הזה. וברוך השם, מתרבים, הולך וגדול, והם מקיימים מצוות פרוויה, ברוויה ובארץ. זה דבר חשוב מאוד, הדבר הזה. לפני שאנחנו נעבור לשואל השני, ברצוני להודיע, בשבוע האחרון שינינו את התדר, וגילינו ברוך השם שיש לנו עוד עשרות נקודות שידור שפשוט לא ידענו על קיומם. אחת מהנקודות שידור החדשות שגילינו עם בתי כנסת מוסיוף בירושלים. לפי טענתם הנקודה כבר קיימת כמה חודשים, אנחנו רוצים לכבד אותם לשאול את שאלתם. השואל הוא שמעון, הרב שמעון מגידיש, בכבוד. כבוד הרב ערב טוב. רציתי לשאול את כבודו מה דעתו על העניין של פאה, הרי שאנחנו רואים הרבה מחלקות העניין של פאה, יש כאלה כמו הרב משה שהוא מצדד קצת להתיר ועוד חכמים גדולים עשרים, מה דעת כבודו על הדבר הזה? שעניין הפאה, כל הסיפור של הפאה.
קודם כל נברך את המתפללי בית כנסת מוסיוף, וזה בית כנסת כמעט הראשונה שהייתה, מה שקוראים לה ביידיש באשכנזית שטיבלך, כלומר מניין אחר מניין. יש שם מניינים מהבוקר ועד הערב, ושם היה מתפלל עליו השלום הרב רבי חיים נאה, בעל המידות של הרב נאה. אז הוא היה מתפלל ביום שבת, ב-11 היה בא להתפלל. ואומר, למה אני בא ב-11, שנגמור ב-12:30, שאני אגמור להיכנסו מנחה להתפלל. אז היה רוצה לעשות ככה שכל היום יתפללו וילמדו תורה. ברוך השם, המקום הזה, מקום של תורה, וכדאי לומר את החשיבות. כשרצו לקנות את המקום הזה, את מהערבים, מהגויים, אז זה היה מטרים, זה היה אמות. אז בא גוי, אמרתי, שמע, אני אמכור לך, אתה תיקח, אני אתן לך אבן, אתה תזרוק את האבן, איפה שאבן תרד, שם הגבול אני, שאני מוכר לך. למשל, אתה נותן לי 1,000 לירות זהב, אפשר את האבן. מוסף עליו השלום, הוא היה חזק, אבל הוא בחר אחד יותר חזק ממנו. לקח אחד, אמר, תבוא, אתה תקח את האבן. אז אמר לו, הוא הקונה, אני רק הספסור. אז נתן לו את האבן הגוי הזה, לקח רק את זה, עד איפה סוף, אחרי הנוחיות של מוסיוף, עד שם הגיע האבן, אז שם זה כל בתי מוסיוף. כן, נחזור. פאות נחוריות היו בדורות הקודמים, איזה פאות נחריות, איזה יופי להם, איזה הדר להם, היו חושבים הכל כאילו אישה שמה קש על ראשה, לא היו, לא היו פאות, לא, אין לא יופי ולא הדר. היום, צד אחד אני אומר, יש פאות נחריות נאות, יפות, גדולות, ארוכות, עד הגב, וכשאישה הולכת, הצערות האלה מתנדנדות, וכל אחד מסכל עליה, זה מותר זה? עד הרבה, עכשיו, בפאות הנחרות האלה, הגדולות האלה, זה מעורות תשומת לב באנשים, ואנשים לא בחיים, זה פאה נחרית או לא פאה נחרית, מה יודעים את הדבר הזה? ואשריהם בנות ישראל, אלה שנמצאים בהתנחליות, אשריהם ואשרי חלקם. עוד לפני כמה שנים, הייתה בעיה, כן כיסוי ראש, לא כיסוי ראש, היו אומרים, אלה המתנחלים, אלה בלי כיסוי ראש. בלי, אז אלה מתנחלים פעם, בהתחלה שאלו אותנו, אמרנו להם, איפה הם צעיף, יחד יהיו הגבורה שלכם, הסמל של התנחליות יהיה עם צעיף. ברוך השם, היום הרבה נשים הולכות עם צעיף בצורה ככה מכובדת וטובה, וזה היה, זה הדגל שלהם. בכל אופן, אישה שלא יכולה ללכת עם צעיף, מתביישת. אז בבקשה, מותר לה ללכת לספרית ולגזור צערות ראשה שיהיו קצרים, ועל זה תשים פאה נוכרית שתראה נאה, ועל הפאה נוכרית צריכה לשים או צעיף או כובע. ללכת רק עם פאה נוכרית זה לא. למה? הפאות הנכונות היום זה כעין שיער, ועד כדי כך שיש מי שאומר שאסור גם לברך מול הפאות הנוכריות. זה נקרא שיער, ואסור לברך. אבל ההלכה היא שמאדם נקלע למקום כזה יכול לעצום עיניו ויכול לברך. ועל כן, כנוכריות נחשבנו לא כמחרנו, אדם יש לו פאה נוכרית מותר לה למכור את זה לאחרים, לא תגיד היא מכשילה את האחרים, אחרת תיקח פאה נוכרית תשים על זה צעיף, תשים על זה כובע, אין בזה בעיה. ואם יש מחלוקת בין בעל ואישה, אישה מתעקשת ללבוש פאה והבעל לא, ויש לי מקרים הפוכים, יש לי מקרה שאישה מתעקשת ללבוש צעיף והבעל מתעקש רוצה פאה. אז מקרים כאלה אני מייעץ לבעל או אני מייעץ לאישה לא להתקוטט. הבעל והאישה ילכו לרב. מה שרב יפסוק להם הם צריכים לקיים. הבעל יפסוק, מה שיפסוק ההלכה היא הלכה, מה שמיים נתנו בדעתו של הרב לפסוק, וזה יביא שלום ושלום על ישראל. ויהיה רצון שנזכה אנחנו בזכות הצניעות, נזכה לגאולה שלמה בעגלת מקריב ואמרו אמן. בחינם רחום.